פרשה השבוע, פרשת תולדות. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק, ויצחק בן 40 שנה בכחתו, בכחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם אחות לחמבן, הארמי לו לאישה. פרשה הזאת, פרשה מרתקת, מלאה עניינים על יצחק אבינו. אברהם נפרדנו ממנו שבוע שעבר. שבוע שעבר אברהם נפטר, זקן ושבע. מה זה זקן ושבע? שבע מהמצוות. עשה כל מה שהוא יכול, כל מה שהוא יכול כדי לקדש שם שמיים ברבים. שבע. פתח דלת, עשה מלימופת, כולם באו, אכלו, היו מבסוטים, מסכת סוטה, דף יון, והיית האשל בבאר שבע. אומרת הגמרא, אכילה, שינה, לינה, בית מלון, שבע כוכבים היה שם. תן לכולם מה שרוצים וסמכו, ועל ידי זה קידש שם שמיים בעולם. ולמה? אי אפשר לקדש שם שמיים בלי אוכל. אנשים אוהבים אוכל. וכשיש אוכל, אז מקבלים עליהם עול מלכות שמיים. אומר הזוהר תולדות, תדע לך דף קוף למדבב, שהקדוש ברוך הוא רמז את התענוג לעתיד לבוא בסעודת לוויתן. למה? איזה גמרא? לא, לא זה ולא זה. בבא בתרא, דף עיני, מסכת פסחים קוף יוטט. הגמרא אומרת לעתיד עושה הקדוש ברוך הוא סעודה גדולה לצדיקים. הוא מביא שמה את כל הצדיקים. אוכלים ושותים לוויתן, אוכלים בשר לוויתן. סימן פי ג' ביורד דעה, כותב מרן שדק שאין לו קסקסים, אסור לאכול. זה יהיה מותר לעתיד לבוא. בית המטבחיים של הקדוש ברוך הוא חותם את י' ק' ו' ק'. כשר, גלעת, אל תדאג. ולא רק זה, מביא לאכול גם שור הבר. כשרות, איזה כשרות? היום מתעורר כל העניין של הכשרות י' ק' ו' ק'. תאכל. ומי שחשש מהכשרות לעתיד לבוא גם יאכל. ויביא שם סעודה גדולה. וכותב הרמק, למה צריך סעודה? מה עכשיו סעודה? מה זה עכשיו עושים סעודות? אנחנו בעולם הבא, איזה סעודה? למה סעודה? זה יהיה בעולם הזה הסעודה הזאת. אז הזוהר כותב, למה אמר סעודה? לרמוז לך שלזה חיכו וציפו ויחלו כל הגלות. למה חיכו? מה אמר לעתיד לבוא? מה יהיה הדבר הכי כיף שיהיה לעתיד לבוא? סעודה גדולה. עכשיו אדם עושה מסיבה. מסיבה עם אוכל, בלי אוכל זה לא נקרא שמה מסיבה. זהו, אז יביא סעודה גדולה לצדיקים וזה מה שנתן כוח לישראל להמשיך. והזוהר שם עקוף למדבב מסכת תולדות, זוהר תולדות כותב, ודע לך שכל הכללות שקילל הקדוש ברוך הוא בתורה את ישראל לא שמעו לו ולא פחדו מהכללות. רק אמר ולא, ואכלתם בשר בנותיכם ובניכם ותאכלו ולא תסבעו, מיד התבשרו לו, מיד שמעו בקולו. מהכללה הכי מפחידה שלהם היה על האוכל, שהיו בעולים על האוכל, ורק אמר להם שאם תהיו טובים, אכלתם לסוב על לחמכם, זה היה הברכה יותר גדולה מכל הברכות. אז הרמק כותב, לפי הזוהר, הטעם שלעתיד לבוא יהיה סעודה גדולה. למה? למה? בשביל שיעשה מסיבה גדולה, זה ייתן לנו כוח להמשיך בגלות. אבל לפי הרמק, הרמק כותב שכל הנשמות של הצדיקים שעוד צריך להתגלגל בדגים, לא גמרו את הגלגולים. אז כל הנשמות שצריכים להתגלגל בדגים התגלגלו בלוויתן הזה, וכל הנשמות שצריכים להתגלגל בבעלי חיים, בשור, התגלגלו בבעל חי, התגלגלו בשור הזה. הצדיקים, אסיפתם, אומרת הגמרא חולין דף כ"ז, דגים אסיפתן היא טהרתן. ממילא לא צריך לשחוט אותו, לא רק פטיש על הראש, חותך אותו, ממלא אותו והכל טוב. אז הדג לא סובל כל כך, אז אין לו צער, לכן צדיקים מתגלגלים בדגים. פעם הקשיתי, אם הוא צדיק, איך יתגלגל בדג? מה צדיק עושה בדג? שצדיק יהיה בגן עדן. אז התירוץ הוא שהצדיקים שהם בגן עדן, כל פעם מעלים אותה מדרגה בגן עדן. וכל פעם שמעלים אותה מדרגה, כותב המרחו, חוזרים ודנים אותם. על כל מדרגה שמעלים דנים אותם. ולכן יש כאלה שאחרי שרוצים להעלות אותו מדרגה, תעוונות הוא שילם עליהם. עכשיו דנים אותו על דקדוקי מצוות. ועל הדקדוק הזה
עכשיו צריך גלגול. איזה גלגול? יגלגלו אותו בדג. וזה מה שכתוב, צדיקים מתגלגלים בדגים. היינו צדיקים שהיו כבר בגן עדן ומעלים אותם, עכשיו אין להם אבונות, זה רק דקדוקי מצווה, התגלגלו בדגים. יש רשעים שהתגלגלו בבהמה. בהמה צריך לשחוט אותה רוב שתי סימנים. קנה ושת, צריך להוריד לה, היא סובלת, היא גדולה, היא מרגישה את הסכין, כואב לה. ולכן כשהקדוש ברוך הוא ירצה לסגור את העולם, זהו, נגמר העולם, לא רוצה יותר גלגולים, מה הוא יעשה? יש עוד כאלה שצריך לגלגל אותם, או בדגים או רשעים שעוד לא סיימו את התיקון. מה יעשה? את כל הצדיקים מגלגל בלוויתן הזה, את כל הרשעים שצריכים גלגול בבהמה מגלגל אותם בשור הבר הזה, שוחטים את השור, מוציאים את הלוויתן, צדיקים אוכלים, מתבררים הגלגולים האחרונים של הדור. זה מה שהוא כותב. אז אברהם אבינו, נו מה יהיה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אה, שמאי, חזרת, השם יבריא אותך בעזרת השם. מה אומר? מי מבשל? סוניה, זה. הטבחית סוניה. תגיע. תעשה לך גפילטה פיש, אתה רוצה? כן, גפילטה פיש? זה אנחנו לא נוגעים בדבר הזה, אתה יודע, זה יריק ואל יעבור. לא נורא. אבל העתיד לבוא, כל אחד מה שהוא חושב בלוויתן זה מה שהוא אוכל, כמו עם המן. זה עתיד להיות סעודה גדולה. בכל מקרה, אחרי שיהיה סעודה כזאת גדולה לעתיד לבוא, מי זכה התחיל את כל הסעודות האלה? אברהם אבינו. שוט מרכבות ארגמן שלי, חלק א', אורח חיים, סימן ה'. שם אני שאלתי על ידי חבורה שעושים לבחורים בברוקלין, עושים להם הסעודות וזה, ומביאים אותם לשיעורי תורה. אז קמה וגם ניצב המחלוקת בעדת אל, אלה קמים מכאן ואלה כנגדם. אלה אומרים, עבד בית הכנסת, מספיק, מה זה פה, מלימופת? להביא להם אוכל חינם? עכשיו לא שיש להם בעיות כסף, אין בעיות כסף. הבעיה הייתה שהוא אומר, תראה כל מיני צ'ילי מילי אנשים באים, כאלה באים רק על עוד בעולתו בחפו יבלענה. לא נודע כי באו אל קרבנה. בשביל מה הוא בא? הוא בא בשביל הרבע עוף או הסלומון, הוא בא בשביל האורז והתפוחי האדמה, הוא לא בא בשביל השיעור תורה. ויש כאלה, מגיע רק לסעודה, מגיע 5 דקות לשיעור בסוף ובא לסעודה. פתחנו פה מסעדה. והאלה שכנגדם אומרים, לא, אף על פי כן נביא את האוכל, אפילו שהם באו קצת, שווה לנו. שאלו אותי מה יעשה ישראל, האם עדיף להביא אוכל, מעט תלמידים יבואו, אבל שרוצים ללמוד, או עדיף להביא אוכל, כן עם אוכל, ויבואו גם כל מיני צ'ילי מילי שרוצים רק לאכול. מה עדיף, מה אתם אומרים? כן אוכל או לא אוכל? מה הרבה אוכל? לא אמרתי עליכם, דיברתי עליהם. אז רבותיי, הבאתי שם בתחילת התשובת הזוהר, 3 פעמים בזוהר, נכון? זוהר תרומה קכ"ח, זוהר חדש למד א', זוהר לך לך דף פ"ט. 3 המקורות האלה בזוהר מובא שאין לך דבר יותר גדול ממי שמחזיר בתשובה, ושמי שמחזיר בתשובה אשרה וטוב חלקו, וכל המצוות של זה שהחזרת אותו בתשובה, הילדים שלו, הנינים שלו, הספרים, השיעורים, הדיסקים, כל מה שהוא יעשה, כל מה שהוא יעשה הולך ונזקף גם לחשבון שלך, דבר נשגב. והבאתי את המחלוקת שמובאת בגמרא ברכות כ"ח, עם כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו, אם ייכנס או לא ייכנס. ומסקנת הסוגיה מה הייתה? שכן ייכנס. אז גם שהוא בא לאוכל, אז מה אם בא לאוכל? יצבחו, יסברו ויתבחו. למה לא? תאכל, תשתה, ברוך השם, שם עשה שיהיה אוכל בעולם, שנוכל לקרב רחוקים תחת כנפי השכינה. ואומרת הגמרא, גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים. מה יש בזה? אני לא רואה בזה שום בעיה. ועד רבה, הבאתי ראיה מהגמרא במסכת ראש השנה. גמרא אומרת שמה, שהיו רואים את הלבנה לפני שהילל האמורה תיקן לנו את הלוח, את הקלנדר. איך היו מקדשים את החודש? על ידי עדי ראייה. היו רואים את הלבנה. צורות היה לו לרבן גמליאל בעליית הגג שלו, שהיה שואל אותם על ידי הצורות, נראית ככה, איך ראיתם אותה ככה, שלא יהיו שקרנים וצדוקים. אז מה עשה? אנשים לא רצו לבוא לירושלים לעיד בבית דין הגדול, יש לנו כוח עכשיו, עכשיו הוא נמצא באשדוד, הוא נמצא עכשיו בשלומי, בקצרין, יש לי כוח עכשיו לנסוע, עד שאני אבוא לירושלים סוף החודש. אז לא ביקשו מהאנשים שגרים מרחוק, אבל אפילו ירושלמים שגרים קרוב ללשכת הגזית, שהם כן יכולים לבוא ולהעיד בבית דין איזה צורות הם ראו, אין לי כוח, עזוב אותך, ראיתי, אולי ראיתי עננה, עזוב אותי.
אומרת הגמרא, לא ידעו איך להכניס, איך להביא אותם, איך נביא אותם? מתרצת הגמרא, הסעודות גדולות היו עושים שמה כדי שיהיו רגילים לבוא. בבקשה. ואז כולם היו, רק שהיה החודש נגמר, היית רואה את כל האנשים מחפשים את, חפשים את הירח, כי היו רוצים להיכנס לפני ולפנים לתוך הסעודה הזו. מה אתה חושב, הפיעו להם שם את הפלאפל של צנעני? הביאו להם שם גורמה. מה זה, מוקרמים, והביאו להם שם רולים, מטוגנים וכל מיני כאלה, אוכל אוכל הביאו. וזה ראיה, סעודות גדולות היו עושים שמה כדי שיהיו רגילים לבוא. אתה רואה מכאן לעדיה, לנידון דידן, שגם אם עושים שיעורי תורה, סעודות גדולות כדי שיהיו רגילים לבוא, עד רבה תעשה, ואז ממילא מתוך שלא לשמע, בא לשמע, כמו שאומרת הגמרא, ברכות דף י' ז', תפתחו שם גם בתוספות, בדף נון מסכת פסחים, הערכתי בזה גם בתשובה שלי שם בעיירה, בחלק א', סימן ה', ושם הערכתי שמתוך שלא לשמה, יגיע לשמה. ועל ידי זה, על ידי זה התרבו. אני סיפרתי את זה פעם, שהביאו אותי פעם למיאמי, והיה שם איזה בית כנסת אחד שלא היה שם אף אחד, אי אפשר היה להביא אנשים. וגם שאני מוכר שם יחסית, והייתי שם הרבה שנים, ועד היום אני back and forth כל הזמן טס לשם, אז, ואנשים אוהבים את השיעורים, ומגיעים ומכירים אותי, שם לא רצו לבוא. היה איזה בית כנסת עם בעיה. אז אמרתי לבחור שם, לבעל הבית, תשמע, תעשה להם פה סעודות, ותכתוב שסעודו, סעודת מצווה כיד המלך. אל תכתוב כיבוד קל. אתה בא, אלה שכותבים לך כיבוד קל, זה גניבה דעת. אתה בא לכיבוד קל, אתה רואה עוגות חנק. זה הכיבוד קל שהבטחתם? מבטיחים לך כיבוד קל, אתה רואה מה זה קל, זה קשה, זה לא נכנס, זה קשה. עוגות חנק, אני קורא לזה עוגות שתיים, אחד נחנק, השני דופק עליו. זה עוגות חנק, ולפעמים פטל בלי צבע, פטל עם צבע בלי טעם, אז גם את זה מביאים, זה כיבוד קל. אמרתי לו, תכתוב כיבוד עשיר, סעודת מצווה. עכשיו איפה שיש סעודה, אנשים באים, אומר לך מצווה, מה יש בזה? איזה מישהו פעם במיאמי, ראיתי אותו, מוצאי שבת, הזמין 5 רולים סושי. אתם יודעים מה זה, איך זה דבר כזה נכנס, אני לא יודע. 5 רולים סושי. אמרתי לו, מה זה? לכבוד מה? הוא אומר, לכבוד דוד מלכה משיכה. איזה מלכה משיכה דוד? אולי דוד בוזגלו. איזה דוד מלכה משיכה? זה המלכה משיכה, נו, אשרב שכמן, זה גם צריך לחתחיל הפת. מרן כותב בסימן שין, בסימן רש צדיק א', הוא כותב, נלך לפני, סימן רש עין ד', סעיף ד', סעודת שחרית וערבית חייב לחם. רש צדיק א', לעולם יסדר בזמן של מנחה, אפילו אינו צריך אלא לקביצה, ככה הוא כותב ברש צדיק א', בסימן שין הוא כותב, לעולם יסדר שולחנו, במוצאי שבת אפילו אינו צריך אלא לכזית. אז יש מחלוקת עם כזית, עם קבצה, חף עמוד ב' מסכת ברכות, רבי יהודה, רבי מאיר, יש שם מחלוקת כמה צריך לברך. להלכה, ברגע שהוא אכל וסבא זה ודאי דאורייתא, ואם הוא אכל כזית, קבצה, דקדקו על עצמם ישראל. כי שם המלאכי השרת שאלו את הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ואיך אתה אמרת יישא השם פניו אליך ויחונקה? אבל אמרת לא יישא פנים, איך יישא השם פניו אליך ויחונקה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי להם, אכלת, סבעת, בירכת. אם סבעת, בירכת, לא סבעת, לא בירכת. והם מדקדקים על עצמם עד כזית, עד כביצה. זאת אומרת, עושים לפנים משורת הדין. מה שאני אמרתי, לא נושא פנים, זה אם עושים מה שכתוב בתורה, אני לא נושא פנים. תגידו תודה, זהו. אבל אם אתם עושים יותר ממה שכתוב בתורה, מחייבים את עצמכם, מכניסים את עצמכם לכלל חיוב, אז גם אני עושה לכם לפנים משורת הדין, נישא השם פניו אליך ויחונקה. וכמו שאומרת הגמרא במסכת סוטה, שמידותיו של הקדוש ברוך הוא, הכל מידה כנגד מידה, בדף ת'. לפי זה יצא שסוף סוף ראוי להביא לאנשים לבית כנסת, להביא על ידי זה להביא אוכל ולהביא, לקרב אותם לאביהם שבשמיים על ידי ממון, על ידי בטן, על ידי האכלים שנכנסים לקיבה. ואברהם אבינו הוא הראש והראשון שעשה את זה. איך הביא אנשים לשיעורי תורה שלו? אתם חושבים אברהם לא היה עושה שיעורי תורה? היה מלמד את כולם, היה ספר היצירה מיוחס לאברהם אבינו. מה, לא ידע? כל התורה כולה, הגמרא אומרת כ"ח עמוד ב' 10 שורות מנמת המסכת יומא שאברהם אבינו קיים כל התורה כולה ואפילו עירובי תבשילין. והרב חידה עליו השלום כותב בדבש לפי, אומר כל, גם הוא מביא את זה במדבר קדמות, כל הלכה שמתחדשת, כל יום מתחדשת הלכה בשמיים.
ואברהם אבינו ידע איזה הלכה מתחדשת כל יום בשמיים, והוא קיים את זה. ומזוזות ותפילין ופסח, הכל. מה אמר לה? מעריש לא שעים כמחסול לתלושי ועשי עוגות. רשי מפרש מצות. כשהאורחים באים ללוט, מה הוא אומר? מצות. למה? פסח היה. אבל עוד לא יצאו ממצרים. איך פסח? שמרו את הכל. ידעו את הייחודים, את הכוונות, את העניינים, ושמרו את הכל. אז אולי לא שמרו כמו ההגדרות של השולחן ערוך, אבל שמרו כדי להוריד על עצמם את אותם אורות, כי כל המצוות שיש לנו זה רק איכי תמצי. תבינו את זה, כי זה מאוד חשוב. איכי תמצי. מה הקדוש ברוך הוא צריך שנשים מזוזה, צריך שנניח תפילין? אנחנו צריכים להוריד עלינו אורות. זה העבודה שלך, להוריד עליך אורות. האורות האלה שאתה מוריד זה לבושים לנפש, לרוח, לנשמה. מצוות שעשית בדיבור, במעשה, בגד לנפש, בדיבור, בגד לרוח, בכוונה ומחשבה, בגד לנשמה. תפתחו זוהר ויחיד דף רש חף וב וברמק. עכשיו, לפי זה, כשבן אדם יצא מהעולם, הוא צריך לבושים, הוא ערום, כך מובע בעץ חיים. שער חבב. ושם הוא כותב רבנו בעץ חיים בשער חבב, שהצורה נקראת נפש רוח נשמה, מלובש עליה הצלם. הצלם והצורה, יש צורה שזה הנפש רוח נשמה, היא לא צריכה תיקון, כי היא גבוהה, היא מהעליונים, חלק אלוה ממעל. היא מלובשת בלבוש שנקרא צלם. הצלם הזה הוא צריך תיקון. הנשמה לא צריכה תיקון, היא מתוקנת. הצלם הוא צריך תיקון. על ידי המצוות אתה מתקן את הצלם שלך. צלם דה נפש, צלם דה רוח, צלם דה נשמה, וזה ממצוות של מעשה, של דיבור ושל כוונה. עכשיו, כשאתה יוצא מהגוף, אתה עוזב את הגוף הזה, נשאר הנשמה עם הצלם שעשית. על ידי הצלם הזה היא נכנסת לגוף אחר. הגוף האחר הזה נקרא חלוקה דה רבנן, וזה מה שנכנס לגן עדן. עכשיו, אם לא תפר לעצמו מצוות, הוא נקרא ערום, וזה נקרא עכשיו כף הקלה. שנכנסים דיבוקים בבעלי חיים, נכנסים דיבוקים בפוליטיקאים, נכנסים דיבוקים בכל מיני דברים. זה נקרא כף הקלה. כשאני אגיע לשיעורים שלי, אני אגמור את העניין של הגלגולים ביזדים. אנחנו עכשיו בגלגולים עדיין ביזדים. אני אגיע לגיהנם, היכלות גיהנם, כל מה שקורה שם, ואז אני אגיע לגן עדן וכל היכלות גן עדן, ואז נגיע לכף הקלה. ואז נלמד אתכם המחכה למי שלא הלך בדרך השם. וואלה, וואלה. וואלה. עוד כמה זמן? למה, אתה מתכנן לבוא? תעלי, יש לך לב חלש, משה. אני רק מדבר על מתים, אתה אומר, לא, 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 תעבור ליום הולדת. כף הקלע מעניין? אני מקווה שאתה רק מעניין אותך, לא שאתה חס ושלום ביקור. אה? ביקור תנחומים. בסדר, אתה רוצה? עוד מעט, כשהיה אני הודיע, אתה רוצה שאני הודיע כאן, שאתה תבוא לשמוע שמה? אז זהו, שבוע הבא ממשיכים את הגלגולים. תתגלגל לשם, בבקשה. ואל תגיד לי מפחיד, משה. מפחיד? אז יש שעת סיפור, יוסף המספר על הקרים. אתה רוצה? תשמע שמה. אנחנו לומדים תורה, מה? אז כשאני אלמד אתכם מה זה כף הקלע, ואני אראה לכם את כל מה שאני מצאתי, בזוהר וברמק, ובמיוחד ברוחות מספרות של מערי פתאיה בסימן למד זין, במאמרים ליחזקאל, אתם תראו מה מחכה לאנשים, אתם לא תאמינו מה זה, שלא עשו תיקונים פה. וכמה פעמים אמרתי לאנשים, תעשו תיקונים, תעשו, לא יכולים את התיקונים של רבנו הארי, יש תיקונים של הרב בן איש חי, לשון חכמים מלא בתיקונים, ותיקונים לא קשים, ולא יכולים תיקונים בן איש חי, אפילו הרב פתאיה כותב שם בסוף ספר ישעיה וסוף ספר יחזקאל תיקונים. תעשו את זה. טוב, תיקון אחד בעולם הזה, מפעם אחת שעשית תיקון בעולם הזה, מי יודע כמה הצלת את עצמך מכף הקלע וגיהנם ויסורים אחר כך. שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה, טוב מכל העולם הבא. ואתם חושבים שעוד הרבה זמן עד שאנחנו נסתלק? קרוב יום מעידם וחש עתידות למו. עוד מעט, מסתלקים, אף אחד לא נשאר פה לנצח. זה הבעיה הכי קשה של הדור. וזה מה שקרה שהפוליטיקה נכנסה גם לתוך הדת. בעיה קשה מאוד. מה קרה? העולם הזה חשוב מאוד מאוד לאנשים. מאוד מאוד חשוב לבני האדם העולם הזה. הבית שלו, הכסף שלו, המעמד שלו, הכבוד שלו, מאוד מאוד. שכחו שאנחנו פה זמנים, סוף שבוע והולכים. מה אתה פה? כמה אתה פה? טיק טק, הולכים, זהו. ככה הגמרא אומרת, זה הצדיקים, מה היו רואים? רואים את עצמם כמו הרעים. איך אומרת הגמרא? דף נ"ח מסכת ברכות. מה אומר אורח? כל מה שעשה בעל הבית עשה בשבילי. תיגד בשבילי, בישל בשבילי, ניקה בשבילי, ערך את השולחן בשבילי, הכל בשבילי. אורח רע, מה אומר? אז אם אני לא הייתי, היו זורקים 20 מנות, אז זרקו 19 מנות. נו, זה אורח רע. אדם בעולם הזה אורח. כמו שאומר המפיוט,
מי עשיר ומי שמח בעולם הזה? זמר לא יצא ממך, משה. בעולם הזה אורח, לא בחיל ולא בכוח, הממון יהיה לך, שמח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. מה? אז אתה אורח, אורח טוב שבא לעולם הזה, מה אומר? כל מה שעשה בעל הבית עשה בשבילי, שמש ירח, מאורות רקיעים, הכל עשה בשבילי. אורח רע, מה אומר? הייתי, לא הייתי, העולם הזה היה. תהיה אורח טוב. יש עכשיו, העירייה החליטה לעשות פינוי בינוי. אז עכשיו הפינוי בינוי, אמרו בוא נוריד את הבניין הזה, יש פה הרבה בניינים באזור שצריך להוריד, בוא נוריד את הבניין הזה, נתן להם בינתיים איזה בית בסחירות, ונרים פה מגדלור, נרים פה, מגדלים, נרים פה. הם יקבלו בית יותר גדול, נעשה להם ככה זה, קצת מעלית, שתי זה, יהיו מבסוטים. כולם חתמו, צריך רק 60% שיחתמו, בדרך כלל כולם חותמים, למה יש בן אדם אין לו בעיות לחתום, רוצה יד רבה. חתמו, העבירו אותם זמנית שנתיים לאיזה בית ערי. כשהזמינו אותו לבית ערי, אשתו אומרת לו, שמע חביבי, לא סובל את המטבח הזה. מה, איזה מטבח הבאת לי פה? אני רוצה עם איילנד, מטבח עם אי, עם קיור, רוצה ככה, איך שאתה פותח אורות, זיקוקים, אני רוצה ככה פאנלים מפה, אני רוצה ריצוף יעלום. אתה מביא אותי לריצוף הזה של שנת קומו ותקומו? אני רוצה זה, אני רוצה מטבח כמו שעכשיו עושים בזה של המוזיאון שבא, מול המוזיאון של ארץ ישראל, בונים שעה, 200,000 שקל מטבח, לא משנה, הכניסו את זה כבר בזה, במחיר. זה מה אני רוצה, מה הבאת אותי לפה? אני מתמקמקת. הוא אומר לה, אז מה את רוצה? היא אומרת, אני רוצה מטבח חדש. נכנסת לשירותים, חשכו עיניה. מה זה? שבור, ארוס, גמור. סללה, אני הבאת אותי. אמר לה, מה את רוצה? אמרה לו, אני רוצה בית. אמר לה, עוד שנתיים נקבל משהו יותר טוב, תירגעי, מחתו לה. את לא מבינה, את שחלה. כמו אמא של אחת, תירגעי. אז עכשיו, באמת, מה יהיה? הוא יעשה שיפוצים בבית הזמני הזה? בחיים לא. אומר לה, מונשרי, עיניים, זה לא ילך, זה לא ילך. אני לא הולך לעשות פה, להוציא כסף בשביל הסחירות הזה. נדבר עם הבעל הבית, אתה רוצה אני אעשה שיפוצים, תוריד לי מהסחירות? לא. אז אני לא עושה שיפוצים פה, גברת, לא עושה שיפוצים. עוד מעט עוזבים בבית החדש. מה אני אעשה לך? תראי איזה בית, בית מלון אני אעשה לך. 9 כוכבים. ככה אדם צריך לחיות את העולם הזה. הוציאו אותנו מהעולם העליון, הביאו אותנו לסוף שבוע לעולם הזה. עד מתי? עד שהבית החדש שלנו יהיה מוכן. מי טיפש משקיע פה? מי חכם משקיע שם? והדור הזה שכח שמשקיעים שם. הדור הזה אנשים משקיעים פה מאוד מאוד מאוד. די! יש לך כבר 2 בתים. אתה לא מתבייש להמשיך לעבוד? למה אתה לא? טוב, תעבוד. אבל למה אתה עובד 10, 15, 16 שעות? למה אתה לא מכין צדה לעולם הבא? מה תיקח איתך לעולם האמת? איפה? במה אתה עסוק? בוא כל אחד פה שישאל את עצמו, אני תופס עכשיו פה כל אחד, מה אתה עסוק? אם אתה אין לך להגיד לי במה אתה עסוק, אוי ואבוי לך. במה אתה עסוק? הרב, אני עסוק מסכת סנהדרין, הרב, אני עסוק הלכות דיינים, הרב, אני עסוק הלכות שבת, הרב, אני עסוק בהלכות מזוזה, הרב, אני לומד עכשיו עץ חיים, הרב, אני לומד אוצרות חיים. במה אתה עסוק? אם אתה לא, אין לך פרויקט שעכשיו שאתה עסוק בו, אוי ואבוי לך. ואני שאל אותך, מתי אתה לומד תורה? תשמע, שמזדמן, קצת שבת עוד, קצת פה, בניש חי בבוקר, קצת יש שיעור איזה, קצת פיצוחים עם הרב איזה. מה? מה? ואיפה אומרת הגמרא בדף למד א' מסכת שבת קבעת עיתים לתורה? ישאלו אותך. עכשיו אני עוצר כל אחד כאן. מתי הלימוד תורה שלך? הרב, בין שבע לעשר, כל יום אני יארג ואל יעבור. מה אתה השעות שלך? כל יום רביעי בין 9 ל-5. מה אתה השעות שלך? אתה אין לך יום ושעה? אין לך אדם שאין לו שעה. אתה צריך שיהיה לך שעה, זמן, מקום, פרויקט. אתה חייב כל הזמן להיות עסוק. כל הזמן. אם אדם עכשיו ייפטר והוא באמצע מסכת סנהדרין, הוא יוכל להגיד, ריבון העולמים, אתה יודע שאני הייתי עסוק בסנהדרין. ומה, מסכת תענית חגיגה ביצה, אני גמרתי, אז גם סנהדרין חזקה שהייתי גומר, אם היית משאיר אותי בעולם. זה ישאלו את הבן אדם, במה היית עסוק? במה הוצאת את הזמן שלך? אבל אנשים בעולם הזה, מאוד מאוד הכבוד שלהם, מאוד מאוד חשוב, מאוד. יקליטו ויעשימו ויעשו ככה ויעשו ישקרו וירמו ויגנבו ויעשימו ואתה תקרא לי הגאון ואתה הגאון הגדול ואני חלק מהמועצה ואתה לא במועצה ואני גם זה איפה? מה? מה זה? היו פה גדולי עולם הלכו ברחובות האלה
היה אכפת להם כל הדברים האלה? זה תאמינו לי, כל מי שעסוק בדברים האלה הוא במוחין דקטנות, מאוד מאוד מוחין דקטנות. אתה צריך להוריד ממך את כל זה. כמה פעמים הבאתי דוגמה של הרב שטיינמן, הרב קניבסקי, יש להם? הם במועצת? לא במועצת. והרב שטיינמן, הרב קניבסקי, איך הבית שלהם? ראיתם פעם? אמרתי את זה אלף פעם. ראיתם פעם? הייתי בבתים שלהם, אני הזדעזעתי. מיטה של הסוכנות של, של הזה, כיסא יבש, הוא יושב על כיסא מעץ. אומרים לו, בוא נביא לך קורסה כזה. אמרת, עזבו אותי, לא רוצה. קורסה, נביא לך לפחות שאתה תשב, הוא חצי, הוא גמור, הוא לבין 103, שיבדה עד 120. בדל חיים טובים, הרב שטיינמן. מה הוא אוכל? כל יום כוס של חלב מפורר לו בזה לחם, וזה מה שמביאים לו לשתות. זה מה שהוא אוכל כל היום. ואתה תשאל אותו, חסר לך, בוא נקנה לך פנטאוס בבני ברק. חסר לו טלפון אחד, הוא מרים כל הכסף של העולם הוא מביא. מה, הוא לא מסתכל על זה בכלל? והוא לא, למה הוא לא ראשון לציון? למה הוא לא רב ראשי? לא שאני אומר, חס ושלום, ראשון לציון צדיק, ורב ראשי צדיק, ורב של ירושלים צדיק, וכולם צדיקים. אני מדבר באופן הכללי, בתיאורטי, שאדם צריך לרדוף אחרי הפשטות, אחרי הענווה, ולא אחרי התפקידים. אם גם זכית ולמדת תורה וגדלת ועשו אותך גם רב גדול, אשריך. אבל לא שאתה תרדוף, לא שאתה תפיל אחרים כדי להגיע לשם, לא שאתה תסגר, תגדף, תשקר, תרמה. העולם הזה חשוב לאנשים. אמרת עליי, עשה עליך עכשיו יוטיוב. זה הגיליוטינה של הדור. אני אעשה עליך יוטיוב עם תגובות, ואגיד לכל התלמידים שלי שיגיבו עליך. מה? איפה הפחד? איפה היראת שמיים? מה, אתם יודעים שמישהו עכשיו פרסם משהו במחשב נגד איזה מישהו, והוא נפטר מהעולם, כל הזמן, כל צופים שנכנסים לזה, ממשיך לעשות לו גירעונות, הוא לא ייגמר עם גיהנום, הוא לא יגמור עם גיהנם. כי אחרי ששרפו אותו ותגנו ועפו ושיפדו והכל, נכנסו עוד אנשים לראות את היוטיוב שהוא הוציא לשון הרע על פלוני, הוא מתחייב עוד הפעם, הגירעון גורע. ועוד הפעם, ועוד הפעם, ואין לדבר סוף. הוא הדין, פרסם איזה שיעור תורה. חיזק את הקהל. אז ככל שהוא רק עולה למעלה, זה מה שאומרת הגמרא בסוף מועד קטן, צדיקים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. למה? כל פעם מעלים אותם, הלכו אל מיכאל אל חיל. רשעים, גיהנם גלה והם אינם קלים. נו מה? מי בכלל צריך להיכנס לדברים האלה? כל העדה כולם קדושים, לא לדבר ולהבין שאנחנו פה סוף שבוע. פינוי בינוי, רבותיי, פינוי בינוי. פינו אותנו מגן עדן, עכשיו בונים לנו את גן עדן לפי מה שאנחנו עושים, חוזרים לשם, אף אחד לא לוקח איתו כלום. לא אמרו בעלי המוסר, התינוק נולד עם יד סגורה ומת עם יד פתוחה, אומר אני אקח הכל, בסוף לא לקח גם את שלו. למה אדם לא לומד מוסר מזה? מה, אנחנו רק מדברים? מה, אנחנו רק דורשים? מה, זה שקר מה שאנחנו מוצאים מהפה, מה שאנחנו לומדים תורה? חז"ל מלאים בזה עד אפס מקום, זוהר ותלמודים ומדרשים בלי סוף, שהעולם הזה הרעי. אדם צריך לקנות לעצמו קבר, ילך לקבר שלו וישב שם, יעשה התבודדות, יראה, תראה איפה אני הולך להיות, זה הסוף שלי. יום ראשון הייתי על הר הזיתים, הלכתי שם בית קברות, לציון של הרשש. אז הלכתי לשם, מה אני אגיד לכם, אתם יודעים איזה תולעים ראיתי יוצאים מהקברות? ששאלו את אהרון, לא היה איתי. אתם יודעים איזה תולעים? כזה גודל כל תולעת. גודל ענק, יוצאים מהקברות, מהקברים מלמטה, יוצאים. ממה זה בא? הרימה ותולעה, שאוכלים אותם, התולעים. זה מה שאתה תהיה, מאכל תולעת. כמה פעמים אני אמרתי בסוף? כמה תולעים יהיו לו? כמניין האבונות שלו. אם יש לו 10 אבונות, 10 תולעים יוכלו אותו. ואם יש לו 100 אבונות, 100 תולעים יוכלו אותו. ולא יהיה ברכה בבשר, ימשיכו לאכול, אישם לא תכבה, תולעתם לא תמות, אישם לא תכבה בגיהנם, תולעתם לא תמות בקבר. מה זה תולעתם לא תמות? תולעת יש לה חיים, ייתן לה הקדוש ברוך הוא להיות, תחיה אינטרנטי, תמשיכי לחיות, תמשיכי לאכול, הבשר מתישהו גמרה את הבשר, לא יהיה ברכה בבשר, המשיכו לאכול אותו. עכשיו חוזק התולעים תלוי בחוזק העבירה, עם מסע עבירה קשה במרד, במרי, תולעים בוחריות עם שיניים בוחריות. שיניים זהב, ככה, ביסים. מה, אני אומר דברים סתם? תלך להר הזיתים. למה אתם, למה שתאמינו לי? תלכו לבד אתם להר הזיתים. פעם היינו בישיבה בבית וגן, כשהייתי בישיבה, המשגיח רצה להראות מה זה בן אדם. אז הוא לקח סטייק, היה על האש, עשו על האש, היה איזה מסיבה, פורים.
אז הוא לקח סטייק אחד, אמר את שלי, אני לא רוצה, אני שומר. הוציא את כל התלמידים, באמצע משתי פורים, הוציא את כל התלמידים לחצר, אמר להם, זה ככה בן אדם אחרי שהוא נפטר. חפר, סגר את זה, חיסה. אחרי שבוע היה את השיחה של המשגיח, הוציא את כולם לבחוץ, חפר בר מינן מה שראיתם באדמה. תינופת, צירחון, תולעים, איפוש, מה לא? הוא אומר, ככה זה הבשר שלך יהיה. אז איפה הענבה שלך? מאוד רבי לויטס אומר, מאוד מאוד הווה שפל רוח, שתקוות אנוש רימה. בסוף תהיה רימה, ויש רימה ותולעה, זה לא אותו דבר. תולעה זה אלה שבאים מבחוץ, רימה זה מה שבא מבפנים, איפוש הבשר. איפה? למה אתה כל כך חשוב לך העולם הזה? כל כך חשוב לך העולם הזה ושכחת שזה רק פינוי בינוי? שכחת שבסוף מגיעים שם לעולם האמת? בשביל מה באת לפה? לאסוף מצוות? בשביל זה באת לפה? לעשות לך חליפה יפה לנפש, לרוח, לנשמה, להוריד את הראש שלך? איך כותב הרמב"ן? העולם הזה לא נברא האדם בעולם הזה, אלא לאסוף מצוות ולעמוד בניסיונות. וכל זולת זה שיחשבו בני האדם אינו אלא אבל ושב נטעה. נו מה? אז אדם צריך להכניס אותו לראש, אל תיכנסו למערבולת הזאת של הדור הזה. זה בדור הזה זה מכה. שכולם על הכבוד שלהם, על השררה שלהם, על השם שלהם, על התפקיד שלהם, ההוא מקלל את ההוא והוא מקליט את ההוא והוא יושב על ההוא והוא עולם הזה והוא כבר יש לו עוד בית שם והוא קנה שם והוא עכשיו בוא נעשה פסח בקפריסין והוא חנוכה באונילולו. תלך שם, אל תיכנסו למערבולות האלה. זה יצררה של הדור. אתם תזכרו תמיד, וזה התפקיד שלך בתור גבר, להשריש את זה ולהנחיל את זה על השולחן בבית שלך בשבת לאשתך. זה מה שאתה צריך להכניס לילדים שלך. ואם אתה לא תכניס את זה לילדים שלך, מאיפה ינקו? מאיפה ידעו את זה? צריך להראות להם. מישהו קילל אותך? אז קילל, מה נעשה? השם אמר לו, קלל לדוד, שבת קופאי. מישהו פגע בך? אין הקדם נוקף אצבע מלמטה, אלא הם כאן גוזרים על כך מלמעלה. זין עמוד בית מסכת חולין. ככה אומרת הגמרא. נו מה? במקומך יושיבוך, משלך ייתנו לך ובשמך יקראו לך. עזוב, באנו לפה סוף שבוע. פינוי בינוי. כל פעם שיוצר הרע יבוא עליכם מהיום, תגידו פינוי בינוי. זה הסיסמה. פינוי בינוי. ואז תזכרו את כל השיחה הזאת, תכנס לכם בדיוק מה שאתם צריכים. אה? פינוי עינוי? יופי משה. עם התולעים וזה. בסדר, אתה מפחד, היום אתה קיבלת אומץ. יש לך אומץ היום, תולעים וכף הקלע, אתה רוצה דברים מפחידים. מי ראה התולעים חצי מטר? כן? ככה ראו? לא מאמין לזה. לא יודע, אולי באה מפרס, איפה שבאת. שם יש תולעים חצי מטר אולי. אבל בארץ ישראל לא ראינו. בכל מקרה, מישהו באמת חכם, הוא באמת ישים לב לא להיכנס למערבולות של השטויות והקטנות שיש בדור הזה. והרבה רבנים נפלו בזה, והרבה אנשים גדולים נופלים בזה. אתה תהיה מרוכז בעבודת השם שלך, אתה תהיה מרוכז במשפחה שלך, לחנך אותם, להנחיל להם שהכל זמני. וכמו שאמרנו, פינוי בינוי, ואז אתה תזכור את הכל. על כל פנים עוד חידוש אחד, על הפרשה, לא הספקנו. ישבתי על זה כל הצהריים, ישבתי על השיעור הזה ולא הספקנו כלום. בכל מקרה, מה שיצא, אברהם אבינו עליו השלום הוא הראשון שזכה ועשה את הקידוש השם על ידי הסעודות שלו, וככה הכניס אנשים תחת כנפי השכינה. אחרי אברהם אבינו באנו לפרשה הזאת, ואלה תולדות יצחק. נגמר אברהם, עכשיו מתחילים פרשה עם יצחק. בפרשה הקודמת ראינו שאברהם דואג לבן שלו, לשידוך. אז למה הוא מרחיק להביא שידוך מפדן ארם? למה לא הסתפק בבנות כנען? מה אומרים המפרשים, אתם זוכרים? דיברנו על זה לפני שנה. מה אומרים? מידות. גם, למה האלה בפדן ארם לא עובדים עבודה זרה? הלו גם שם, לבן יוצא אליו ואומר, אנוכי פיניתי את הבית, רשי מפרש, מעבודה זרה. עבדו עבודה זרה גם כאן, ועבדו עבודה זרה גם שם. אז מה העניין? מה קרה הולך להביא משם? למה? כי שם היה להם מידות טובות. לכן אברהם אמר, עבודה זרה אני לא מפחד.
כל מי שיהיה בארבע עמות שולים, מהעוצמה, מהכוחות, מהאנרגיות, עבודה זרה נמסה, עם אבן הוא מתפוצץ, עם ברזל הוא נימוח, עבודה זרה לא יכולה להיות בארבע עמות של אברהם אבינו. הכל מתפוצץ, הכל נמוג, האמונה העזה שלו שהוא היה מחדיר בקהל, היה עושה להם שיעורי תורה, את הכל דרך הסעודות האלה, עבודה זרה לא יכולה להיות בעיה אצל אברהם אבינו. אבל מידות רעות, מידות רעות. אברהם בא להשתית את כרם ישראל, וכדי שכרם עם ישראל תהיה כרם טובה עם מידות טובות צריך יסודות איתנים. הוא הנחיל כל מה שהוא ידע ליצחק על ידי שרה, על ידי אברהם. יצחק ינק תורה וקדושה, עירת שמיים, אהבת השם, דבקות, איחוד הבורא, הכל רק טוב, אבל צריך פרטנר. מה יעזור אם יש זרע טוב ואתה זורע אותו על אדמת תרשים? צריך אישה נקראת ארץ, אישה נקראת אדמה, צריך אדמה פוריה, אדמה טובה. ולכן הוא לא הסכים לקחת אישה מבנות כנען, ולא את הבת של אליעזר עבד אברהם, ולא את הבנות ישמעאל. למה? יש להם מידות רעות, עזים שבעולם אלה, גונבים, שוחטים, חומסים, חשודים על משכב זכור, זה אומות העולם. אז הוא חיפש מישהי שהיא גם מאומות העולם, כי לא היה עדיין עם ישראל, אבל יש לה מידות טובות. אברהם ידע, כי הם אל מודדתי תלך, אל בית אבא. שמה יש מידות טובות, לך שמה. ואז הוא שולח אותו לחפש אישה. עכשיו אני לא הבנתי, מי שקורא את הפרשה של שבוע שעבר מחפש איזה מידות טובות היה בדיוק ללבן? בוא תגידו לי, מי שרוצה להגיד לי איזה מידות טובות היו ללבן? בוא, זה צדיק, צדיק. ניסו להרוג אותו, להרעיל אותו, רצו לגנוב את הכסף שלו, רצו לעכב את השידוך. רשי כותב שהיא גדלה עם אנשי רשעים. איזה מידות? למה מצאנו שם איזה מידה טובה? מה מידה? אנוכי פיניתי את הבית, וגם כשהוא פינה מעבודה זרה חשב על עצמו לקחת לו את הכסף. ואיך שחיבק אותו, בוא ברוך השם, הוא רצה להגיד ברוך בודה, זה מה שהוא רצה חס ושלום. בא מלאך הכניס לו בפה שם הוויה. מאיפה זה הנחה שיודע שם הוויה? הכניס לו בפה שם הוויה, בוא ברוך השם. וכשהוא הכניס אותו חיבק אותו, אתם חושבים חיבוק ככה? משמש ובדק והכניס בקיצים, ואיפה יהלומים, ואיפה שרה, איפה רבקה אמרה, המיליונר, הכניס לו ככה משמש, אומר לאשריך, ולא מצא כלום, שום דבר. בוא חיבוק עוד פעם, נתן לו עוד חיבוק, משמש, חיפש, לא מצא. איזה מידות טובות? מה מידות טובות? אלא מה? יש שתי מדרגות. יש מדרגה אחת של אנשי כנען שהם רשעים גמורים, זה ודאי, אני לא רוצה מהם אישה לבני, ויש אישה מארם פדן. שמה, אגם שיש להם מידות רעות, זה הכי טוב שיש בלי תורה. זה הכי טוב שאפשר. זאת אומרת, זה הרע במיעוטו. אם אלה ככה, אם פדן ארם, לבן והמשפחה של אברהם, הם כאלה, אלה שהם בכנען היו פי עשר יותר גרועים. היו רוצחים אותו בפועל, והיו הורגים אותו וחומסים אותו ואונסים אותו. אז לכן כשאנחנו רואים שהוא אומר אני רוצה מידות טובות, אבל אתה רואה שאין מידות טובות, לא מצינו על הרם או על בטואל או על כל הג'מה שם, משפחת הפשע, לא ראינו שם מידות טובות. מסכנה רבקה, מה שמעה כל היום בבית? הלו, תוריד, תחסל, תוריד גם אותו, תשרוף, מה? עובד במאפייה, תשרוף, תוריד, תעפה, תבשל. זה מה ששמעה, והיא הייתה צדקת, אומר עליה המדרש, כשושנה בין החוכים. מה השושנה הזאת נמצאת בין קוצים, אף רבקה הייתה צדיקה. אבל לא ראינו שהיה להם מידות טובות, זה הכי טוב שהיה אפשר. זהו, זה הכי טוב שהיה אפשר בלי תורה. ורבקה יצאה מהם, שושנה בין החוכים. בן איש חי עליו ושלום כותב, שהיא ידעה את הקדוש ברוך הוא כמו אברהם אבינו. כמו מגיל שלוש, גם היא ידעה והכירה את הקדוש ברוך הוא. הכל בהבנה שלה, שהייתה אישה מאוד יקרה, והייתה הולכת ומחזירה את האנשים בתשובה, לכן הייתה עוברת דרך פתח של עבודה זרה, הרסה ומפרקש לצל. מה היא עושה דרך פתח של עבודה זרה? מה יש לך לחפש שם? הייתה מחפשת בחורות תורות, הולכות להתפלל לפסילים, הייתה מביאה אותם, עושה להם שיעורי תורה. הפרשת חלה. היום יש רבניות, אתה רוצה הפרשת חלה? 3,000 שקל. תשלם, עושה לך הפרשת חלה, אוי, צדיקות שלי! ועושה להם כל מיני דאווין, והם צדיקות שלי! ומכניסה 3,000 לכיס נקי. מה, איפה צדיקות שלי? אוי ואבוי, אוי ואבוי. מי שרוצה הפרשה כזאת, שיזמינו אותי. נעשה להם גם הפרשה כזאת עם הנחה. מה זה הדבר הזה? שם יצילנו.
שמזכה אתכם, ישאלות לבכם לתורה.